אל תנסה. צלצלים על צלצלים. לא רואים בכלל את השער. מה זה, סתם מתפוצץ? לא רואים. רואים. הכי מגניב שזה סתם מתפוצץ. עכשיו, אל תנסו את זה בבית, זה אפטר והוא עומד לפוצץ את זה. 1, 2. שנייה, לא יצא טוב. איזה חור עשית, דור. מגיע לך. זה מה שתמיד קרה לנו, נכנס לנו לפה, לעין, איפה לא? אנשים, זה דור, קבלו את דור, שקיבל את זה בתוך הפנים. מגיע לו. נכון, תרגלת שנייה משמעית. וואי, ראית? הנה וואי, והנה עוד חברה, והנה פוצץ לי לתוך הפנים. דור עוד פעם, כי לא ראיתו אותו בשמש אולי.